9% attack speed, 11 damage. זה אחלה. מה לגבי המאסטריז? אז ראיתי מתי ששיחקת עם גרייבס, השתמשת במאסטריז קצת אחרים. איזה אתה משתמש? איזה עמוד? אני משתמש עם גרייבס 1 או 3. 1 או 3, בוא נראה. זה כבר בחירה אישית, זה לא רע. שתיהם לא רעים. זהו, אני ראיתי אתה שמת נקודה שם בצד שמאל למעלה. כן. כי אני אוהב יותר דמג', לא אכפת לי לחטוף דמג' שלהוריד יותר. אבל נגיד על עזריל אני אקח 21.09 שיהיה לי את המנה ריג'ן ושיהיה לי את הבלו באף יותר זמן, כי אני הולך בלו עזריל. אבל זה עוד פעם בחירה אישית. כן. אז מה היית ממליץ לי כאילו עם המאסטריז על גרייבס נגיד? ממה שיש לך? או שאני יכול לשנות כאילו, זה לא כזה בעיה. לא, זה שתיים טובים, אבל בוא נראה רגע. נגיד, הנה, אז ה-12, מספר 12 זה מה שאז העתקתי ממך. הייתי לוקח את 5 אצלך. אבל היה הכי טוב לגרייבס, כן. אוקיי, סבבה. למרות שבתכלס אני לא הייתי לוקח את הנקודות על הימני. על הבאצ'ר ועל זה, פיסט. וואלה, למה לא דווקא? אני לא מרגיש בזה שזה שימושי מדי. אוקיי, אז פשוט מה אתה אומר? להשתמש מה שאתה אז שמת? כן. עם הדאבל אג' סורד ועוד נקודה באטאק דמג'? סבבה. עושה סקייל יותר טוב ללייט גיים. אני מסתכל תמיד על הלייט גיים פשוט, אבל זה עוד פעם טעם אישי. בליין יותר טוב מה שיש לך. הבנתי. אוקיי, סבבה. טוב, אז אני אתחיל. מה, אז אתה עדיין משרת? כן. מה, איפה? בקריה בינתיים. אחלה. כן, סבבה. מה נגיד להם, פרימט בוט או שהם? כן. בוא נראה, אולי פרסט פיק ילך משהו אחר? אז יתפנה. נותן בן להקה לדעת? עוד שתי סופורטים יש פה.
עכשיו, סתם אמר. לא, הוא נראה לי... רב על זה. טוב, אני מקווה שהוא שקו טוב. כן. אם הוא לוקח קאסה דין שם, הוא דפוק. שקו יאנוס אותו. מה הוא רציני? גם הג'אנה נראה לי מה לקחת איזה? שחקת את זה? לא יודע, נראה לי עולה שם, לא יודע מה הקטע שלה. מה מעצבן? לא, לא, עזוב, תן לו. שקו טופ זה לא כזה רע. הוא יהיה נגד פופי. אה, לא, רגע, פופי זה ג'אנגל נראה לי. כן, כנראה. טוב, סבבה. לא, הלייט גם שלהם, אין פה שאלה. אני מקווה שלא נגיע ללייט. אני מקווה שאני אסתדר. נראה לי כולם פה פלאט. לא, לא רע. לא, למרות שפופי גולד. לפחות הייתה בסיזון שעבר, אני רואה. מה, לפי האייקון? אה, יכולה להיות בטים. עכשיו היא עלתה, כן. לא, יכול להיות גם שהייתה גולד בטים. ומשהו אחר בסולו קיו. רגע, גם מי שהיה לו רנקטים פלאט, אז הוא קיבל את המסגרת, לא? כן, אבל רק לרנקטים. רק לרנקטים הוא... אבל מלא עושים כאילו, הולכים לטורקי או לרוסיה, לסרברים. מגיעים לצ'אלנג'ר מאסטר ואז חוזרים לווסט, הם מקבלים את המסגרת. יש מלא כאלה. מה הרמה שמעת כדי כך יותר נמוכה? כן. הרמה? בטורקיה יש איזה שתי שחקניות פופי שהגיעו משם לווסט. מיליון משחקים איתם, אבל משחקו טוב. The
This is Janna live at Summoner's Rift. Hopefully I stay that way. Trust me, I'm a weather woman. טוב, בוא נלך לשמור. Gonna pop it. 30 seconds until minions spawn. I'm on location and it's woo, not skirt weather. מה שקו עושה? הוא רוצה לקחת לו את הבלו נראה לי. מה? כן, אבל נראה לי מתחילים שם עם ה... טוב, הפרענו לה, דבר טוב. בוא ניקח את הגרומפ. הפיורה תמות כנראה. בוא תצמד אליו, קח מכה ראשונה ותפוק יו. עכשיו קח עוד מכות. אל דאג. זהו. מצוין. טוב, יש לנו בעיקרון יתרון עליהן עכשיו. אפילו פספסנו כלום גם. טוב, עולים לשתיים נכנסים. בוא, בוא, אל תפחד מהם. אל תן להם להוביל את הלן. תיכנס עליהם. לא, W, Q. אוי. E. בקרוב שתלב לשתיים, אתה צריך לעמוד יותר אגרסיבי איפה שאני כזה, באמצע. יש להם סקיל אחד, לנו יש שתיים. בוא תן להם כמה שיותר אוטו אטאקס. יותר Q'ים. אוקיי, רק תדאג לא לפספס יס. כן. מצוין, בדיוק, ככה תמשיך. עדיפות לפגוע באידי, אם אין ברירה זה על הסופורט. מצוין. וזה נגיד, אל תעשה. אוקיי. תשמור את זה עם הג'אנגלר בא, או שאנחנו נלחמים 2 על 2 והקרב הולך להימשך זמן. אגב, במצבים כאלה, נגיד, אני תמיד חושב על לשים כאילו וורד שם בבוש. כן, אבל יש להם פופן, לא יודע מתי היא תגיע. גם די הרסנו את התחלה אצל הריקול. בערך בדקה 5 נצטרך. מצוין. טוב יאללה, בוא עוד פעם נלך קדימה קצת.
אני הולך לשים וורטי, זה הרגע. לא, היא בטופ, אין צורך. ננסה להוריד עליה קיו עם הקליסטה ומכה מתי שאתה יכול. אני מגייף סקילו בכמה צריך להיות ליין בולי איתו, לעמוד כמה שיותר קרוב אליהם, אבל מקס רנץ'. בוא נעשה פריז. לא נורא. עכשיו נעשה פריז. תעשה את הטריידים של מכה למכה כי יש לך שילד ליין. יכלת פה לדפוק יו על שתיהן, תעשה את זה שאתה יכול. בדיוק. לא, לא. נסות היל? היי. זה לא יפה. אתה מסתדר? כן. בוא נעשה עוד ונעשה ריקול. זה שלא תפגע בך קיו כי אתה מת ואין לי מנה לשילד. כן, כן, כן. יופי, אין לה מנה לקיו גם. יאללה בוא נעשה ריקול. טוב, יש לי 1700, אני אלך על בי אפסורד. תביא שתי שקו HP ואחד מנה גם. איזה בילד בדרך כלל אתה הולך עם גרייבס? נגיד, אני ראיתי, אוהבים ללכת אינפיניטי אג' ואת הגוסט בלייד הזה לפעמים. גוסט בלייד זה תלוי איך הולך בליין. כאילו אם עכשיו נגיד אני אחזור עם 1200 גולד, 1377 יותר נכון, לברוטלייזר? יש מצב שאני עדיף להביא ברוטלייזר. להוריד יותר, לעשות ספייק של דמג' קטן. אבל בדרך כלל זה לא קורה. אז לבנות בדרך כלל כאילו אינפיניטי אג' ופנטום דנסר או ש... כן, כן, כן. מה עם הסטטיק שיב? עשיתי הקשיב, עכשיו כאילו לא כל זה שווה כי אתה תגיע ל-45% קריט או 40% אם אני לא טועה ופנטום דנסר אתה מגיע ל-55%. מצבים כזה כאלה לעשות פריז או לדחות? כן, כן, פריז. אולי אני אעשה לנו וורדים רגע. בסדר, עכשיו תן לה מכות כל פעם שאתה יכול, יש לך בי אף להשפיק אקס. בדיוק, תן קיו. זה רק מהמורגנה. ראית? תראה כמה הורדת עליה וכמה HP אתה. בעיקרון אנחנו הורגים אותה באולין. אז אם יש לך אופציה אולין עליה, תיכנס על זה. אין לה פלאש, אין לה היל. בואי פה פינק, אז תיזהר, פאק, בוא בוא אלה פה.
סליחה. היי. היי, יכלתי לעשות טול. לא, לא, לא. עדיין יותר חזקים. טוב, יש לי 700. לקחת ברוץ או ש... כן, כן, תביא ברוץ. לא שמתי לב שם 6. אתה אומר 6 לפני זה. טוב. תן לזה לעשות פריז בינתיים, זה עושה פוש לאט לאט, אבל אם הם לחמו בנו יהיה יותר מדי CS לידינו והם ימותו. עלה לי אקזוסט. אנחנו עדיין יותר חזקים כי היא קנתה קריט רק. זה לא להתאפס כי יש הרבה CS פה עכשיו. בואו, כנס לשיח פה. נעשה לדפוק על NQ, על הקליסטה. יופי. תמשיך לדפוק על ה-Q, זה מוריד לה מלא. יופי. טוב, אז אין לשתיים אולטי. תעשה פוש, נעשה ריקול, נקנה ואז נלחם בהם עם האולטי שלנו. אנחנו נעשה עוד וייב. זהו. מצוין. יאללה, תעשה את הווייב. אוי, זה ברח, ברח. אני הולך לעזור לך עכשיו רק שיל.
הולך למות, הרג יופי. בריקול הבא שלך תחליף את הטרינקט לכחול, אם אתה אוהב. אוקיי. האמת שלא יוצא לי כאילו כל כך להשתמש בזה. אז אל תחליף אם אתה לא רגיל. אולי הגיע הזמן להתרגל. יש מצב, כן. לא, כי אני באמת רואה... לא, זה לא כזה רע צהוב, אבל... כחול נגיד אם עושים דרק עכשיו, אנחנו בלן, אנחנו לא נלך עד שם, נשים וורד ונסקל. אני מבין, יש לזה איזה ריינג' כאילו, של הגבלה של ריינג'. ריינג' גדול אבל. שאתה נמצא. כן, יש לזה אבל ריינג' ענק. אוקיי. אני בא, אני בא. תמשיכי לכם, בא? יכלנו להרוג אותה. עכשיו חכה רגע שנראית מורגנה. בסדר. אתה עושה פארם, נעשה לזון בינתיים. פריז, פריז. אה, יש להם פה פינק. טוב, תלחם בקליסטה שאתה יכול. אין לה פופי במיד. ננסה להוריד עליה קיו על הקליסטה, כמה שיותר נעשה אותה לו. אה, מאחורה, מאחורה. יש לך לברוח? לא. טוב, יש לי אינפיניטי אדג'. יופי, בוא נעשה פריז. בעיקרון בשביל לבדוק אם יש וורד בשיח כזה, אתה לוחץ מכה שמניע לשיח, אם זה תוקף לך, אז יש וורד. כאילו, אלט. כאילו, איי, כאילו, לא? לא, לא, לא. מכה שמניע רגיל. ללכת. אם זה תוקף לך, זה אומר שרואים אותך, אבל זה תוקף טארגט כשזה רואה. אוקיי. בואו תנקה קצת את CS שנוכל להילחם בהן. אגב, אתה מעלה אחרי הקיו את ה-W? תאי. אוקיי. יש פה ווארד, אל תשכח. איפה מורגנה היא לא הייתה? תנסה להילחם בה. אה, הנה שקו בא בדיוק. מעולה. יש מאחורה טיפי. אפשר להרוג, יש לי אקזוסט. תן לה מכות, תן לה מכות. אין לה עוד קפיצה, בזבזה אותה כבר. זה עוד זה מקופי רק. בוא לפופי, בוא לפופי. טוב, בסדר, תעשה פוש.
ננסה להוריד את האור עכשיו. ניסיתי לפגוע עם האולט הזה, הצליח לי. כן. יאללה, בוא נוריד את זה. נוריד את זה קצת, אני אגיד לכם מתי להפסיק. זהו, תן לזה להרוס את ה-CS. אגב, למה באמת לפעמים אני רואה שחקנים כאילו לא עושים בכוונה... כן, עכשיו תראה, זה הורס לה את כל ה-CS. תעשה פוש וזהו, אנחנו נהרוס את האור. אוקיי. זהו. לא, אין, צוין איתנו. זה מולה, זה מולה, כנס, כנס. אין לי מנה. זה לא הרג. תוריד את הרוג, בוא נלך. אמור לה. נגע ירוד אחד. לא. הוא ימות. עזוב אותו, עזוב אותו, הוא מת. עזוב אותו. בסדר, שם פלאש. פאק אסדים, בסדר. טוב, אז זה ללכת על פאנטום דנסר, או קודם לקנות את הבוז, כן? כן. כמה יש עליך? לא משנה. 400. בסדר. מעולה, מתפד. יחסית. קליסטה אין לה כלום. זה לא בעיה שאני קונה וורדים כאילו, כן? בשלב כזה של המשחק. זה לא בזבוז. בעיקרון אתה לא אמור כל כך לקנות. אבל המיד והטופ שלנו לא קונים גם הג'אנגל. זהו, אני פשוט כל משחק אני רגיל לקנות. בעיקרון אמור להיות פה. או בפה, או אחד מהם פינק. יכול להיות גם פה. הם לא קונים אבל. אוקיי, אז באיזה שלב של המשחק אני כן אמור... עכשיו אתה עושה פוש ובא למיד. אוקיי. וורדים אתה קונה זה, אתה קונה פינק. בשלב מסוים, במיד גיים כזה. כן, זהו, אז... אוקיי. כשהם מתחילים לעשות דרגונים וברון, שיהיה לנו ויז'ן קונטרול. אז אתה מביא פינק. זה הרגע, כן, לא התחלה, אני שים וורדים ואני בא. בסדר, הם עושות פוש, אז צריך להגן. יש לך איל עדיין, נכון? עוד 70 שניות. סבבה. טוב, יש את הרקול, בוא נעשה עוד וייב ובק. תעשה עליו קיו. טוב, לפחות אני עוקף אותה בסייאז גם, אז בסדר. כן. יאללה, בוא למיד. יאללה, בוא ננסה להוריד את המיד. מצוין. טוב, יש דרגון, צריך לעשות ריקול וללכת אליו. יש CS בבוט. לא, זה קצת. נלך ישר לדריקו. פופי גם בטופ, אז אין להם סמייט. טוב, אני צריך 970 בשביל הפאנטום דנסר, יש לי 370. סבבה. להגיד עכשיו זה היה סבבה אם היית מביא פינק, כי הם לא מביאים. אז ג'אנגלר צריך להביא ולשים על הדרק עצמו. למה לא עושה טנק? טוב, מה עושים את הדרק הזה? יאללה, בואי נלך אחורה. אנחנו פה 4 על 5. מעולה. בואו אפשר להמשיך. היא עשתה עליי טוב.
השאלה אם כדאי להם שיש. לקחת דין? אין לו עוד אולטים, אין לו עוד אולטים, תמשיך עליו. אני אמשיך. איי, זה צורק לאולטי, יש לך אותו? איי, איי, איי. אתה תרגיע אליו, אל דאג. אין לו אולטי עוד. עוד שנייה, איי, איי. יש לך, אל דאג. תחץ אי קליק. מעולה. תחוף את הבוט. הייתי צריך לעשות אי קליק, לא עשיתי את זה. כן, במצב שהוא כאילו בשיח, אם אתה לוחץ אי קליק איכשהו יוצא, זה תוקף אותו, אז זה ממש טוב. הוא הוריד את העניינים בתור בטופ ליין. זה מצוין לנו. לקח לה את הרד. טוב, עכשיו אנחנו צריכים לעשות, לקחת את זה. אני אתחוב פה קצת ואני אעזור. כן. תעשה ריקול. יש שלבים במשחק שצריך לקחת את הצפרדע היה הוא שם, או את הרולס או כאלה? בעיקרון, את הגרומפ כאילו? אם חסר לך קצת גולד, אז יש להשלים. או שאתה עושה ריקול ובא לך עוד קצת גולד לפני, סתם. תיקח. אם הג'אנגלר לא בסביבה, כי זה מביא לו עוד 30 גולד. טוב, קניתי פינק ויש לי את הפאנטום דנסור. ציין. זה רק הדרק הראשון שלקחנו במשחק. כן. מה עושה במיד? בוא נדחוף את הבוט. לשמור את הפינק לדרייק? לשמור אותם בזה שאני אצטרך. אם היא נשארת לבד, אנחנו עושים עליה דייב. אני הולך לברוח. חכה, נשים פה וורטים. אני בא אליה מאחורה. יאללה. תרוק אותה. לא נורא. הורדת על הקריטים. הוא הרג פה. יפה. בוא ניקח עוד. בוא נקח קצת HP. כן, נפתח אולטי עוד רגע, על טאור שני, בוא בוא. בוא נכנס. ככה זה מרפא את המיניונים גם, שהם מכניסים יותר טנק. אפשר לסיים, אם הם לא יגנו. לא, אין לנו CS, צריך לחכות לבבה. כן, נחכה שיש הכל יעשה פוש במיד, נלך איתו ביחד. בתכלס כאילו, גם אם לא נעשה כלום, המיניונים יסיימו את המשחק. כן, לקחנו להם את כל העניינים. כן, זה תמיד די מוקדם לשלוש עניינים. בסדר, באקזוסט. צאם את זה אמור להרוג. וול פלייד, כן. תשמע, אז דסת לי קרי, אבל... לא.
תהיה קצת יותר אגרסיבי בלן, כל השאר הכל בבא. זהו, כן, זה נגיד בעיה גדולה שלי. זה הקטע עכשיו עם גרייבס, שהטריידים שלו יותר מדי כואבים, אי אפשר לעשות לאוט טרייד. ועם שילד של ג'אנאס בכלל. ונכנס אליהם קיו מכה מכה, הולך אחורה, אתה פול אייץ' פיהם כלום. זהו, זה גם השילד שלו, כאילו, בנוסף, זה מגניב. כן. אתה בעניין של עוד משחק או שמספיק? לא, עכשיו אני הולך ממיד לינר. אוקיי, מגניב. אז אני אשמח בהזדמנות אם נוכל לשחק עוד פעם. אין בעיה, נדבר איתך.